המלחמה תפסה את כולנו באיזה הלם, ואמרתי, אוקיי, אני מכירה הרבה משוררים, אני מכירה הרבה סופרים, בואו נראה מה אנחנו יכולים לתת. אנחנו הגענו הבוקר להיפגש עם ניצולי מסיבת נובה, למתחם של ריטריטים, שנקרא הנפש החופשית. אנחנו יוצרים קשר עם הקהילות, מזמינים אנשים לספר את הסיפור שלהם, לשיחה שהיא רובה הקשבה. הפעילות הזאת שלכם זה באמת לתת לכל אחד מין מתנה כזאת של רגע לשבת. ומה שהאדם מספר באותו יום, באותו רגע, זה הסיפור. בואו נתכנס. יאללה, אבא. המטרה הייתה בעצם לתאר את הסיפור וגם בעצם להחזיר אותו באדם שסיפר אותו. אני אכתוב את זה בגוף ראשון, כי יהיה בשפה שלך. בסדר? אז אני מתחיל להקליט. נסענו 5 חברים, חזרנו 2. שמרנו על שקט מוחלט, לא זזנו, היינו כמו מתים. הדבר הזה שחוזר בכל הסיפורים. הבנו באיזשהו שלב שאנחנו לבד. הרבה פעמים גם כותבים, אני רק עכשיו מבין את הסיפור שלי, אני רק עכשיו מבין מה עברתי. אתה כל הזמן מגלה עוד פרטים, אתמול שם שתי ידידות שלי ואומרות לי, עבר כדור מאחוריך על אוטו, כאילו. ואני אומר בראש לי, איזה כדור? יש לנו כבר 80 עדויות, כבר עזה, ברי, נחל עוז, מדבי זקה, הרבה אנשים שבעצמם כותבים אומרים, אני כל כך רציתי לכתוב ואני לא הצלחתי, תודה שאתם עושים את זה בשבילי. ידענו שהאומנות לא תתקן את העולם, זה היה יותר כמו איזה חבישה כזאת, עזרה ראשונה. היה מרתק, והיה נוגע ללב, והיה סוער, והיה עצוב. אנשים באים עם סיפור מפורק. התפקיד שלנו לעזור לבנות לבן אדם את הסיפור שלו, לידיעה שמישהו מקשיב ומישהו כותב את הסיפור. היה אחלה כיף לספר. טוב ששומעים.